משנכנס אדר מרבים בסלט מדבוחה. מה אתה חושב על הרב הולנדר? על הרב הולנדר? כן. מה שחשבתי כל הזמן. אלוף. רדוד, שטחי, פופוליסטי, חבל על הזמן. הוא מאוד משתדל, הוא מאוד מתאמץ, אבל הכל אצלו הולך פול גז בניוטרל, והוא צריך במהירות לזרוק אותו. במהירות. זה לא הולך לו, הוא מאוד מתאמץ, אבל זה לא הוא. האדם הלא נכון במקום הלא נכון. צריך להעיף אותו מפה כמה שיותר מהר. אדם מקסים, אציל נפש, אוהב את התלמידים, משקיען. עם ישראל במצב חמור. רע מאוד. ביזיון. זבל שבאמת נמצא בבית ספר רק שעה בשבוע. קשה למצוא אותי. זו תוכנית שאי אפשר לדלג עליה, זו תוכנית מיוחדת, חינוכית מאוד, חינוכית מאוד, אין מה לדבר בכלל. אני 24 שעות צמוד עם האינפוזיה, צמוד לתוכנית הזאת. 24 שעות ביממה. אני לא מצליח להירדם בלי לצפות לפחות 3 שעות בתוכנית. בסדר גמור. תוכנית בושה שקיימת תוכנית כזאת אצלנו במדינת ישראל. האח הגדול, מי שמתבונן מכלה את זמנו, מבזבז את ימיו ולילותיו. זה משהו עלוב ומצחיק. תראה, המשכורת הבסיסית היא מאוד נמוכה, אבל כשאני מקבל את ההכנסות מהמפעלי ממתקים, שהם מוכרים לי את הממתקי פג תוקף שלהם, ומהסתדרות ארגון רופאי השיניים, ומציוד הספורט, ספורט הבירה, שגם נותן לי אחוזים, אז בהחלט אני מרגיש שאני משכורת יפה מאוד. מיליונים. 522 שקל. מתי שהיית שרון יפרוש כנראה. שיבוא המשיח במהרה בימינו אמן. אנחנו אף פעם לא מתייאשים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים. כשלאיתן שרון הצליחו שערות על המצח. מומי, מומו ושיראל. מומי ושיראל. מומי, טן מומי ושיראל. מומי בישראל. מומי ושיראל! מתצאי מבית כלא. לה. זמן קרב עם קודשך יעלה. לה. מועדון הקריה. בואו איתי למועדון לילה. יאיר, מהדורה מיוחדת של מועדון לילה, כאן בקריה לחינוך תורני חברתי אור תורה סטון רמות. יש לנו כאן כל מיני דברים, כל מיני אורחים. ראשון ייכנס הרב, עוקר הרים בתוכנם זה וזה, הרב מעוז מגדול, צנצנת המן, הרב יוני הולנדר. שלום לכולם, שלום לכולי. יוני. לאחר שקיבלנו את אורחנו הרב יוני הולנדר, קבלו את הרביעייה הכי מצחיקה כאן בקריה, זאת שתהפוך בסוף תוכנית זו לגן של עצמות. ראשון ייכנס הרב יגאל חבשוש. שלום לך הרב חבשוש. אוקיי. שני ייכנס תלמיד המסלול הישיבתי, התלמיד המחונן ידידיה.
אוקיי, שלישי, קבלו את תלמיד המסלול התיכוני, זה שכבר לומד כאן 14 שנה וכיבד אותנו בנוכחותו למרות שהוא במעצר בית. קבלו את מומי! מלך! מכבד את הסלולר. שמעת אותי? כבד את הסלולר? אין בעיה, מה קרה? אין בעיה. שב. מי שברך אברהם, יצחק ויעקב, ויש יראל! הוא יברך את מומי, עליו השלום. אוקיי, עכשיו קבלו את האורח האחרון, דור 13 למורים לספורט, קבלו את איתן שרון! אהלן. עכשיו, לאחר שקיבלנו את כל האורחים, מועדון הקריה! בואו איתי למועדון לילה. יום טוב לכל תלמידי הקריה. אבקשכם לכבות את הסלולר בטרם נתחיל. כולם קיבלו? אוקיי. הבה נתחיל. אתם שמעתם מה קרה השבוע? מה קרה? מה קרה? שברנו את שיא העולם בזריקת שקיות מים לרוחק? רבי יוני זה מקרת בול. מה קרה לך, תומי למן? פה זה אור תודה, אין תקציב. אל תשתה מזה. מה קרה? עצרו את הרב נוימן, לראשונה בחייו, בחשד לסחר בממתקים? תודה לך. מה קרה? שמו לנו מזגנים שבאמת מלבד שכחו לשים את המתק? מה קרה? היה מכות ולא קראו לי? רק אני אמרתי לו. מה קרה? מישהו לחץ בטעות על הכפתור האדום במזגנים ושלח טיל לטהרן? תודה לך. וואלה, אבל תשים לב, אני עדיין יושב כאן. מה קרה? אי אפשר לעשות ריצת 60 במסדרון? אבל בזהירות רבה. כבד את הסלולר מיד! כבד את הסלולר מיד ושב! כבד את הסלולר מיד ושב! אני לא רוצה לך תשב במקום שלך! איך אתה מדבר לרב? אספסוף, תשב! אתה מזכיר לי איזה סיפור? על אמא שקנתה לבן שלה שווארמה בקניון. הרב, שמענו את הסיפור הזה כבר. אז מה? מה נפלתם עליה היום? תגיד לי, מה הוא קרה? בא אמר לה, שתקי! מה קרה? תגיד לי, מה, השתגעתם היום? אני לא מבין, אני מה? כולם מה, צלצלו עליי. צלצל עליי משהו, זה מה? אתם השתגעתם לגמרי, מה? בוא אליי למשרד שלי. אחרי מנחה בוא אליי למשרד שלי. אבל נרגיע, אוקיי. לאחר שסיימנו לשמוע מה היה לנו בשבוע המדהים הזה, אני רוצה להפנות למנהל היקר שלנו כמה שאלות. נו. אני רוצה לדעת, כמה שנים אתה מנהל בבית הספר הזה? אני מנהל כבר 3 שנים. בכל השנים האלה יש כמה דברים אולי שמעצבנים אותך ואתה רוצה לספר לנו עליהם? מה מעצבן אותי? אני אגיד לך מה מעצבן אותי. מעצבן אותי שאם תמשיך לדבר על מה מעצבן אותך בינינו זה גם לא ייגמר מחר. זה מעצבן! זה מעצבן! מה מעצבן? אני אגיד לך מה מעצבן. מה? שהמורה משחרר אותך 20 דקות יותר מוקדם. אתה מגיע לשער ורואה ששמו שבסריקה, אבל בעצם הוא שותה קפה! זה מעצבן! זה מעצבן! שאתה בא לקיוסק של ניסים לקנות ככה איזה בגט מהנשמה והוא מערב הורים, זה מעצבן! תקרא לך, רוחמה היא אשת חיל. אישה זהב. אשת חיל, אשת חיל.